ולמן מצטער על מה? על השמיטה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו שנה שלמה של שמיטה, להפנים את כל היסודות של שמיטה. והנה היום, בגלל שאנחנו, תלוי כל אחד, אפילו אלה שקרים בבני ברק ונוהגים כמו חזון איש, אז מה זה נוגע להם השמיטה? פתאום מגיע להם שצריכים לשמור את הקליפות ולא להשתמש רק בצורה מסוימת, כמו שדרך השמיטה, ולא להשתמש סתם. ובירושלים, שאלה שנוהגים כמו בית יוסף, שבכלל הם איזה קדושת שביעית בפירות נוחים, וקונים פירות נוחים, אז במה אנחנו מרגישים שמיטה? רק בזה שצריכים ללכת לחנויה של שמיטה לקנות שם? אין לנו שדות, אז אנחנו חסרים את כל הנושא של שמיטה. הרגשתי לא טוב בנושא הזה. מה אני עושה עם שמיטה? איך אני מרגיש את השמיטה? ביקשתי משומר לקחי, שלפחות פעם בשבוע יקחו הלכות שמיטה או ענייני שמיטה וילמדו אותם, כדי שנזכור ונפנים את הנושא של שמיטה. עכשיו שאין לנו כאן את התלמידים של הגמרא, אז עד שיגיעו התלמידים של הגמרא, אנחנו אולי ניקח קצת את הנושא הזה של שמיטה, את הטעמים של השמיטה, את ההלכות של שמיטה, למדנו דווקא לפני השמיטה, כדי שנדע מה, איך לנהוג. אבל היום יש לי כאן מצאתי את החוברת של הרב, שאלה שעשו את החוברת על נושא השמיטה, או הגיעו את התלמידים שמיטה. אז על כל פנים, המילה הזאת תישאר, רבותיי, צריך ללמוד את השמיטה כדי להפנים את הנושא של שמיטה. אז אף פי שאנחנו עכשיו לא נלמד את הטעמים, כיוון שכבר אנחנו צריכים ללמוד את הגמרא, אבל את הנושא הזה אני רוצה שנכניס ביוטיוב, שאת האמירה הזאת, את הדקה הזאת, תזכור, חייבים ללמוד הלכות שמיטה כדי להרגיש את השמיטה. ולא, השנה חולפת עלינו בלי כל המסר וכל החינוך שהקדוש ברוך הוא נתן לנו במצוות השמיטה, חלילה אנחנו לא נקבל מזה הרבה תועלת. וזה אמנם כל קיום מצווה נותנת לנו בנשמה, אבל שונה לגמרי אם אדם חי את המצווה, מתלמד אותה, מתבונן בה. ולכן אנחנו צריכים ללמוד את בעזרת השם, אנחנו נחשוב עוד איכשהו להחזיר את הגלגל וללמוד קצת לכל שמיטה, נלמד את הדברים.